this. Shema Yisrael. No, you sit with all the kids. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושינתם לבניך ודיברת רם שבתך בביתך ובביתך ושוכבך וקומך וקשרתם לעוס על ידיך והיו לתותחות בין עיניך וחלתם על מזוזות ביתך ובשעריך המלאך הגואל אותי המלאך הגואל אותי מכל רע Hey.